לפני 3 שנים, אני ומשפחתי יצאנו בשליחות הרבי לחופי סרי לנקה, להקמת 2 בתי חב"ד, אחד בארוגמביי בחוף המזרחי של סרי לנקה והשני בקדואה בחוף המערבי. מהרגע הראשון שהגעתי לפה באמת תחושה של בית. הבית חב"ד פה הוא מטורף, שבאמת מתייחסים באופן אישי לכל מטייל ומטיילת, וזה לא מרגיש כאילו אני עוד אחת היה שם כמו משהו שמחבר באמת למקור שלך ולשורש שלך. וזה המיקום הכי נוח שאפשר לדמיין. אוכל מעולה. אנשים מדהימים, באמת כיף פה. זו אווירה שונה כזאת שמקבלת את כולם. ממש חיברו אותי למי שאני, גם מבחינת המשמעות וגם מבחינת דתית, מבחינת היהדות, ולהבין מה אני רוצה בחיים. העלו לי את החיוך והצחיקו אותי בטירוף. אני מרגיש בנוח לבוא כל שעה, ליפול עליהם בכל בעיה. היה לנו לימוד מדהים ושיחות. ואני יודעת שיש פה בית, יש פה מקום בטוח, גם בהיבטים האלה של חלילה מישהו נפצע, מישהו צריך משהו, אז יש לאן לפנות. זה בית חב"ד, זה אבא ואמא. אנחנו בבית חב"ד דואגים לכל יהודי, בכל מה שהוא צריך, אם זה אוכל כשר, שבתות, חגים.